בוא נחזור לברדוגו, יקירי. אז אמרנו ככה, נקטעת כשאמרנו נכון, קריאה ראשונה עברה, אבל... כן. יש לנו שבוע עד 10 ימים כדי להעביר את הקריאה השנייה והשלישית. לכאורה בחוק אפשר, צריך להגיד 13 יום, אבל אני חושב שאפשר כבר להעביר את השנייה והשלישית בסוף שבוע הבא. יש גם מהלך שכזה, נגיד ביום רביעי הבא, במידה זה... עכשיו המהלך הוא כמה לעשות את זה מהלך יותר מהיר. חוק הסבירות חייב לעבור, מכיוון שבלי חוק הסבירות לנתניהו אין קואליציה ולנתניהו אין בייס. בנקודת הזמן הזו, גם המוחים וגם האופוזיציה יודעים שהסבירות היא בעצם לא המשחק. אתה רואה היום, תגיד את כותרות העיתונים, את שתי כותרות העיתונים, עם אותה כותרת, נקודת רתיחה בידיעות אחרונות, נקודת רתיחה בישראל היום. זה אומר שיש פה קמפיין. אני אומר ששני עורכי העיתונים, ואחד מהם אני כותב, שני העורכים האלה קיבלו את זה מתוך הקמפיין הגדול שיש כרגע ברחוב הישראלי, כדי לייצר פה איזושהי נקודה שתפיל את הממשלה. מי שמבין את זה הכי טוב היום זה חברי הקואליציה. לכן הם לא יעצרו קריאה שנייה ושלישית של הצבירות ויעבירו אותה. גם מה שאמר אתמול יריב לוין, דרך אגב, בקטע שהשמעת, תוציא את המילה הממשלה ותרשום בית המשפט. בית המשפט צריך לפסוק על פי חוק, כמו שהוא אומר, שהממשלה צריכה לפעול על פי חוק, בית המשפט צריך לפסוק על פי חוק. ומה שבית המשפט של אהרון ברק במשך 30 שנה יצר זה שהוא לא פוסק על פי החוק, אלא הוא פוסק על פי הסבירות ובית הגידול של אותם שופטים. המאבק הוא כאן על המשך הדרך. אני שמעתי בשולי הדברים את מי שדיבר... רוני, לא יודע, רוני רימון זה היה. רוני, כן. אין ספק שאנשי המחאה, ובעיקר הפוליטיקאים שמחאים את הכנסת, מטילים יהבם על שני גורמים. אחד, על הצבא הישראלי שהוא זה שיכשיל את האירוע. אני לא יודע, זה לא היום כמו שבמצב גלנט, אבל זה צריך לשים לב על האירועים תוך צבא, וכן הוא צודק, האמריקאים משחקים משחק מלא פוליטיקה ישראלית. ממש. שים לב לניסוחים של יאיר לפיד, את הניסוחים של ביידן, זה אותו משחק אמריקאי כלפי אותו סרטון טוב. יקירי, הקו משובש, אתה נמצא באיזה מקום שהוא סגור? אני נמצא במקום... עכשיו יפה, עכשיו יפה, כן. אמרתי שהמשחק של קלינטון, אובמה, המשטרים האלה, ביידן, הוא המשחק שיכול איכשהו אולי לשנות את העניין. פוליטיקה ישראלית, אין כבר כוחות. מייק הרצוג, אחיו של הנשיא, עדיין שגריר בוושינגטון. עדיין שגריר שעובד שם מול הממשל האמריקאי, ועובד בקשר ישיר עם אחיו הפוליטיקאי. אין מספר אחר לקחת את מה שעושה כרגע יצחק הרצוג בציבוריות הישראלית. כשאנחנו קושרים את כל החוטים האלה, אנחנו מבינים שבכלל אין פה מאבק על הרפורמה, יש פה מאבק על ניסיון לשנות את הרכב הקואליציה. הרי אם מחר בבוקר גדי אייזנקוט יהיה השר לביטחון פנים כפי שהמחנה הממלכתי רוצה במקומו של איתמר בן גביר, ובני גנץ ייכנס אחר כבוד וישלוט במשרד המשפטים, הרי הם על ידי כך תבוא גאולה לישראל? לא, תבוא גאולה לאנשי ההון הישראלים, לאנשי התומכים בשתי מדינות לשני עמים, מה שנקרא, אבל בפירוק מדינת ישראל מהנכסים שלה ביהודה ושומרון, עם 600 אלף היהודים שם. זה משחק שלא קשור לרפורמה, זה לא משחק שקשור בפוליטיקה, זה קשור במי ישלוט במנגנוני הכוח ובמנגנוני הכסף של מדינת ישראל. האם זה ההמון הישראלי שהיום הליכוד והקואליציה הזו מייצגים אותו, או שזה ההון הגדול של המונופולים הגדולים, קוקה קולה, הבנקים הישראלים וחלקים מתעשיית ההייטק, שהם בעצם רוצים לשמר את כוחם בבית המשפט כדי שבית המשפט ישמור אותם, הם רוצים לשמר את כוחם במערכות אכיפת החוק הבררנית
כדי שהם יבררו את התיקים לא כנגדם אלא כנגד אחרים. זה בעצם האירוע הגדול שאנחנו נמצאים בתוכו. תסביר לי את הקריאה של לפיד וגנץ לחזור לבית הנשיא. מה המהלך הפוליטי שמנסים לבצע? לעצור. המהלך הזה, תראה, הם עשו שגיאה גדולה. ביום שהם הודיעו על פריחה מבית הנשיא, ביום שהם הבינו שהם יכולים איכשהו לייצר איזה מציאות שתכפה על נתניהו משהו, הם שיחקו צ'יקן. הם אמרו, אנחנו בורחים, אני עושה את זה ככתי. ברגע שהוא לא שיחק את המשחק, הם רוצים, כרגע המאבק שלהם זה לעצור. אם אנחנו עוצרים את השנייה ושלישית כרגע, כמו באירוע גלנט, לשבועיים, הרי המושב של הכנסת ב-25 לחודש מסתיים. מסתיים המושב, אנחנו נכנסים עוד פעם לחודשי פגרה, אז מושב החורף, באותו רגע עמות הסיפים של הקואליציה של נתניהו מתחילות לזוז, הרחוב הימני מרגיש שבעצם אין מה לעשות, הם שולטים במדינה, זה סוג של איזושהי קנייה אחרת, ובוא נודה על האמת, עם כל המערכות הגדולות שיש עכשיו, זה לא ציבור, זה ציבור שהפסיד בחירות, והוא כרגע יוצא לרחובות, זה האנשים של מרץ, נכון שהם צרפו אליהם, ואני רואה את זה יום אחרי יום, אנשים שלא מבינים על מה מדובר, גם זה חלק מזה גם בעיה של הממשלה, בעיה של המערכת, תראה, כששר המשפטים לא מדבר 4 חודשים, עם כל הכבוד לנאומו חוצב הלהבות שחיכיתי לו עד 12 בלילה, נאומו חוצב הלהבות במליאה, זה לא דומה לכך שאתה היה צריך להופיע בחודשים האחרונים ולהסביר את זה, הוא הקפטן של המשחק הזה, ואנחנו נמצאים באירוע, כמו אנשים לא מבינים על מה הם רבים, אבל הם רבים כי מישהו מכר להם איזשהו רעיון. כל האירוע הזה הוא אירוע של משרדי פרסום ישראלים, ולצערי גם אמריקאים כנראה, שנותנים פה עצות גדולות. זה לא ספק. יקירי ברדוגו, אני רוצה להגיד לך, להחמיא לך על אתמול בערב, צפיתי בכל המהדורות, ככה זיבזפתי, הפרשן היחיד שהיה ראוי להקשיב לו ברצינות היית אתה, אז אני ממשיך לעקוב אחריך. תודה. אני רק אתן משהו שנבלע אתמול במהדורה. תגיד. נתתי ידיעה אתמול ונבלעה שמפכ"ל המשטרה יעקב שבתאי, כן, זה מעניין. מבקש חזרה את השנה הרביעית. דרך גורמים צד ג' מנסה להעביר מסר לבן גביר, ואולי היום נראה את זה גם בשטח. לבן גביר ולאחרים בממשלה. מעניין. שהוא רוצה את השנה הרביעית. אני אומר שכששמעתי את זה, לולא עוצמת הדוברים שדיברו איתי, לא הייתי מעלה את זה. זה נקודה מאוד מעניינת. מעניין. במהלך סוף השבוע, קובי שבתאי מעביר מסרים שהוא רוצה להישאר בשנה הרביעית והוא מוכן ואלף ואחד דברים. וזה מעניין כי אתמול הוא אמר דברים ברורים, נראה היום איך המשטרה תפעל, אבל אם המשטרה היום תשנה, תחליף דיסק, זה יכול להיות שזה מעשש את הטענה שלך. זה מקום תקשורתי שאמר לי, בכיר יותר מאחד, אני משוכנע. אני עשיתי הצבא עם עוד שניים. אני משוכנע. אני חזק על זה, זה נפלא במהדורה, יכול להיות שזה ירוץ היום דרכך. מעניין מאוד. תודה, שי. תודה, יקירי, יום טוב.